18. מלחמה עוד? 16. I
של יצירות טרגיות. לא באתם לבחור משהו... אבל זה בית חולים פה. כל שיר יותר יותר עצוב, כל קטע. לא מגיע לנו פסיונטה, ובכלל אנחנו... לא יודע איך נצליח לצאת מכאן. אבל באמת, אולי באמת, יצירה הכי טרגית שיכולה להיות, אתה יודע, סול מינור, סול מינור כל כך... בשבילי זה כל כך כחול גאה כזה. אתה מדבר גם צבע פה? איזה צבע? זה קצת קצת טרגי, כן. אתה יודע, זאת בלדה. זה השיר הכי הכי עצוב שיכול להיות, בלדה. אנשים קוראים בלדה, לא מספיקים לבכות. אז זה באמת הכי טרגי שיכול להיות. הכי עצוב, הכי קורע לב. אין עצב יותר גדול מזה, מה זה? וזה לא סערה, וזה לא, אתה יודע, מצב חירום וזה, זה המצב, זה הסיטואציה הכי טראגית שיש, גם הבלדות האלה. יש לו, אתה יודע, יש לו ארבע בלדות שלמות, זה עשר, ויש באמת... דרך אגב, זה מעניין שהוא בכלל לא רוצה לקרוא את זה. הוא קרא לזה רפסודיה, אבל גם הוא לא קרא לזה רפסודיה, הוא רוצה לקרוא לזה סתם, אתה יודע, אינטרמץ, לא אינטרמץ, הוא אומר, קטע לפסנתר. יש לו הרי אוסף גדול של קטעים לפסנתר. אוויר של קטעים לפסנתר. בא אחד מהמוציאים לאור, הידידים שלו, ואמרו לו, לא, זאת תהיה רפסודיה. אבל בתכלס, זאת בלדה. בתכלס זה בדיוק זה. אז זהו, אז אני, בנוסף לכל התיאורים הספרותיים והפואטיים, בעצם הנורא, אני גם רואה פה איזה צבע, תמיד סול מינור בשבילי זה איזה מין כחול עמוק, עמוק, עמוק וכחול כהה כזה שאי אפשר לצאת ממנו, אולי רמז לחלל חיצון או משהו כזה, באמת הרבה מעבר למה שיש לנו פה, ממש מאוד קוסמי, מאוד גלקטיבי כזה. אתה יודע, סול מינור זה חוזר על עצמו בעוד דוגמאות טרגיות אצל ראוס עצמו, למשל יש את הבלדה הזאת. Gracias.
המשפט הראשון, אז שימו לב, אני מנסה להבליט את המנגינה ולתת את כל הפאטוס, את כל הדרמה, דרך האצבע החמישית, דרך הקול העליון. ומצד שני, אני רוצה את העומק של הבא, את העומק של הבאס. אני משתדל שקולות הפנימיים יהיו רק הזרמה של המוזיקה, לא לתת אותם כאיזושהי מטרה בפני עצמה, אלא כאמצעי. תתחיל לאט, אל תפחד, אתה תגיע למהירויות כמה שאתה רוצה.
Thank you.
אני מבקש את הקול הפנימי מאוד מאוד חלש, כן, כי אני שמעתי הרבה פעמים ככה, פשוט כזה. Thank you.
לפתח את זה. תן לפני כל עבודה טיפה זמן. אם אתה נותן את הכל,
להקפיץ את הרי, משהו כזה.
אדיר בכמה הערות שנתתי לך, שינוי מרחיק לכת. כל הכבוד. ניקח 5 דקות, בסדר. מה? אני חושב.